שלום, יאיר מחברת צנרת דרום. אני כבר דור שני לחברה. אני מנהל מחלקת אינסטלציה בצנרת. שלום, שמי דותן מחברת צנרת דרום שבאשקלון. חברה שנוסדה ב-1979 בעצם, על ידי ההורים שלי ושל יאיר. לחברה שני מחלקות עיקריות, חברה של קרמיקה, פורצלן, כלים סניטריים, מקלחונים, ארונות אמבטיה וכל מה שקשור לעולם הבית. אנחנו יודעים לספק את כל סוגי הצנרת, צנרת ביוב, קיטור, מים חמים, מים קרים, דוודים, קולטים, צינורות פקס, חופיות, משאבות, כיבוי אש ואת כל הנלווה. חברת צנרת דרום יודעת לתת את השירות ברמה הגבוהה ביותר, לתת את הייעוץ משלב ההתחלה של הבנייה ועד השלב הסופי. יש לנו אנשי מקצוע בעל ניסיון עשיר בכל מה שקשור לעולם הצנרת, הקרמיקה ותחום הבית. כלל הלקוחות שלנו זה תאגידי מים, מפעלים, עיריות, קיבוצים וכמובן הלקוח הפרטי. יש לנו ניסיון גבוה בכל מה שקשור לפרויקטים, ניהול פרויקטים ובעצם עיצוב עד רמת המפתח בבית. ואני מזמין את כולכם לבוא לחברת צנרת דרום. אנחנו תמיד ניתן את היחס והשירות הטוב ביותר, מהפריט הקטן ביותר עד גדול ביותר. אנחנו נשמח לתת לכם את ההרגשה וללוות אתכם עד תהליך הכניסה לבית, בכל הניסיון שיש לנו ובכל המוצרים המגוונים, החדישים, שנמצאים אצלנו בעולם התצוגה.